来看以色列的耶路撒冷拜四办一场冬季游行，有数千人参加。这是保守派政府去年底换政以来头一摆举办。过去反对同性恋立场通人知的国安部长嘛来参加游行，和民众批评是咧起无空。遇到各种彩虹的旗仔参加游行，以色列耶路撒冷伫咧出夜办一场冬季的游行。这是以色列既有的政府去年底执政以来第一遍办这种年度盛会，几多千人参加。It's what United States and Israel is all about. Supporting these kinds of events, that's what we care about. Especially in Jerusalem? Without question, it's my second time in Jerusalem, and it's exactly where we should be doing it. A very happy occasion, but it's a complete antithesis of what's happening right now in the government. There are people who are very much homophobic and very much transphobic who are in the government today and hold positions of power and budget and are working against us actively right now. 伫咧对同志较友好的特拉维夫游行，袂输敢若嘉年华会同款闹热。相比较之下，伫咧耶路撒冷的游行就较温和，真侪警察伫咧现场戒备，防止发生冲突。不公开对同志无友好的以色列国安部长班古维尔，进前2遍去耶路撒冷旧城区圣殿山引起争议。这边佫到游行的现场，和现场的民众大声解嘘。אנחנו מחויבים, אני רוצה שערות ראשם של אותם צועדים לא תיפול, המשטרה בהיערכות מלאה. יחד עם זאת, אני גם אומר את זה, המדיניות שלי והעברתי את זה למשטרה, וכך יקוים, לתת חופש ביטוי גם לאלה שמתנגדים למצעד, גם לאלה שמדברים נגד המצעד, זה זכותם. כל עוד הם לא עוברים על החוק. 班古维尔被问到讲来参加游行是不是挑工要制造半人，伊讲犹太人的存在本身就是一种半人。以色列民众对 LGBTQ 一般拢会当接受，伫咧保守的中东地区正罕见。伊虽然激情组织哈马斯就把谴责游行是一种半人，希望巴勒斯坦人起来对抗。公司新闻张伟林5期抢编辑。